קהל נכבד, כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו ורעייתו גברת שרה נתניהו. נפתח בשיר ביתר המנון האצ"ל, מילים זאב ז'בוטינסקי, לחן דוב פרנקל. בבקשה לשבת. כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו, רעייתו גברת שרה נתניהו, שר התקשורת חבר הכנסת איוב קרא, חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, סגן המנהל הכללי וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון מר אריה מועלם, יושב ראש ברית חיילי האצ"ל מר יאיר אסיסקוביץ', יושב ראש ארגון יד לבנים מר אלי בן שם, יושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל גברת תמי שלח ומנהל יחידת המוזיאונים באגף משפחות הנצחה ומורשת מר שלומי מעיין. כמו בכל שנה, גם השנה, זו השנה ה-70 בדיוק, אנחנו נפגשים כאן במוזיאון האצ"ל בתש"ח על שם עמיחי פגלין גידי, זכרו לברכה. נפגשים כאן במוזיאון המופקד בידי אגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון כדי לזכור ולהזכיר את 41 לוחמי הארגון הצבאי הלאומי שנפלו החודש בשנת 1948 במתקפת הארגון על יפו. המתקפה הזו הביאה בסיומם של שלושה ימי קרבות להסרת הסכנה מעל תל אביב והייתה חלק מהמערכה הגדולה לעיר העברית הראשונה במלחמת העצמאות. ממש כאן, לא רחוק מאיתנו, עבר קו הלחימה של ימי חודש ניסן תש"ח וכאן הם לחמו מרחוב לרחוב, מבית לבית, כדי להגן על העיר תל אביב. כיבוש יפו, כתב מנחם בגין, מפקד האצ"ל בספרו המרד, הינו אחד המאורעות הגורליים במלחמת העצמאות העברית, אבל כיבוש יפו עלה לנו במחיר יקר מאוד. מפקדים וחיילים, מטובי מפקדינו ולוחמינו, נתנו את חייהם למען תחיה תל אביב ולמען תחיה האומה. הערב נזכיר אותם בשמותיהם ונספר על גבורתם ועל נפילתם. מרביתם נפלו מהאש הכבדה שירו עליהם חיילי הצבא הבריטי. נזכור אותם שהישגי לחימתם העיקשת הביאו, בפירוש כנגד כל הסיכויים, ממש בגבורתם העילאית, לחיבורן של תל אביב ויפו כעבור חמישה ימים במבצע חמץ. יפו הייתה אז העיר הערבית הגדולה ביותר בארץ ישראל, שהאוכלוסייה שלה הייתה 90,000 נפש. או לפי תוכנית החלוקה הייתה צריכה להיות מובלעת ערבית בלב ליבה של המדינה היהודית. ביפו התחילו המהומות שהתגלגלו למלחמת העצמאות של הוואלף. מהבתים הגבוהים של יפו, מהמנזרים, ממסגדים אחרים, פתחו באש לעבר מרכז העיר, ורבבות פליטים יהודים שנשקו לגבול עם יפו ברחו, והאצ"ל החליט לשחרר את תל אביב מהסיוט של יפו. 25 באפריל 1948, בית הספר אליאנס שבשכונת נווה צדק. בשחרו של יום מתמקמים במקום מפקדת האצ"ל וכוח המונה 600 לוחמים.
המטרה כיבוש רוב המנשיה. התחלנו ללכת מהכביש, פתאום הגיע משוריין בריטי והתחיל לראות עלינו. היה לנו קצת מפח נפש, אנחנו לא הצלחנו לפרוץ בפריצה הראשונה. התברר לנו שהבריטים עמדו מאחורי הערבים, עמדו ממש עמדה אחריהם, הם היו הראשונים. אבל בינתיים הפגזים נורים על יפו. גשם הפגזים הניתח ממרגמות האצל על יפו מטיל מורה ופחד על האוכלוסייה ומתחילה מנוסה המונית מן העיר. העיר יפו נשארה בלי רואה, בלי הנהגה, בלי שום דבר. הכוח הקרקעי שניסה להתקדם הוא לא הצליח. כי מיפו, מעמדות הירי פתחו באש, מבתים מבוצרים, מעמדות מבוצרות, ממסגדים, והוא לא צריך להתקדם. ואז מנחם בגין ביקש להפסיק את הקרב. זאת אומרת, אחי העיקרים, ניסינו ולא יכולנו, נחכה להזדמנות אחרת. פה קרה משהו שעוד לא היה בארגון הצבאי הלאומי. אז עמיחי פגלין, גידי, שהיה מפקד הפעולה לשחרור יפו, פנה לבגין, אמר לו, מפקד, תן לי 24 שעות נוספות, יש לי שיטה איך לפצח את האגוז הזה שקוראים לעמדות ערביות. וזה לא להתקדם בשטח הפתוח, אלא דרך הבתים. אז התחלנו לפצץ דלתות וקירות ולהתקדם דרך הבתים, מפני שמהכביש זה היה בלתי אפשרי, והגענו עד לים. קיבלנו ידיעה לכנס שם לכנס של הפלסטינאים, של הראשי הכנופיות, לזרוק את הפצצה ולהשתדל לברוח. ונכנסנו לסירה, חתרנו איזה קילומטר וחצי לתוך הים, שלא ירגישו בנו. עולים למעלה ופתאום אחד יוצא, יורד, צועק, יהודים באו, יהודים באו. מתברר שזה שנתן לנו את ההודעה, הודיע גם להם. כמעט נכנסנו לתוך מלכודת כזו. אני חושב שקיבלתי מספר אחד בעולם בסלילה, עד הסירה. איך שמגיעים לסירה, טורפדו בריטי התחיל עם פרוז'קטור ענק והתחיל לראות לכיוון אלינו. התחלנו לצעוק, חבר'ה תתחילו לחתור, אם לא נהיה פיתה. עליתי למעלה, לבית שלי, וכולי רועד מתוך קור, מהמים. אז נכנסת איזו שכנה מלמטה, היא רואה אותי, מה אתה רוצה? אני רוצה זוג גרביים חבאות. אחרי הקרבות, שוב, נכנסנו ליפו, יפו הייתה שממה. וכמובן האנגלים עד הרגע האחרון הם שהו ביפו, אבל לא היה להם כבר מה לעשות, כי המשטרת יפו הופצצה. מסתבר ש85,000 ערבים שהיו ביפו נשארו 3,000. אנחנו אצל הכנו אוטובוסים כדי לשלח אותם גם כן. מפקדנו מנחם בגין שמע עליו, אבל הדבר הזה אמר לא לגעת בהם. אם הם נשארו הם רוצים לחיות בשלום איתנו. הרגשה הייתה בעזרת ששחררנו, ידענו מה קורה. היו בתים בתל אביב שעליהם היה כתוב למי הבית הזה שייך. ונכנסנו מסדר חגיגי לתוך יפו. זו הייתה סוף הפעולה של יפו. במצעד הניצחון ברחובות תל אביב זוכים הלוחמים לגילויים של הכרת תודה מצד תושבי העיר העברית שאיום יפו הוסר ממנה. 41 לוחמים נפלו בקרב ו-82 נפצעו. התעוזה וההקרבה של לוחמי האצ"ל במהלך הקרב במנשיה הביאו לכניעתה של יפו כולה כמה ימים לאחר. מה שראינו זה רק המעט, ממש המעט, שאפשר לספר על שלושה ימים קשים, עקובים מדם, בין 25 ל-27 באפריל 1948, שלוש יממות מכריעות בגורלה של תל אביב. הם, לוחמי אצ"ל, עשו את הבלתי אפשרי, וברור היה לכל שאילו יפו הייתה נשארת בידי הערבים ב-15 במאי, יום הפלישה של הצבאות הזרים, היה הנמל יכול לשמש ראש גשר לכניסתם לארץ, כך שבהחלט לוחמי אצ"ל בגופם ממש קבעו את עתידה של תל אביב.
אתכבד להזמין את יושב ראש ברית חיילי האצ"ל, מר יאיר אסיסקוביץ'. כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו וידידת המשפחה הגברת שרה, מכובדיי כולם, משפחות שכולות, לוחמי האצ"ל, 70 שנה חיכיתי כדי שאוכל לגלות לכם עובדות מרגשות ומרשעות שגם היסטוריונים לא יודעים או לא ידעו או שבכוונה העלימו. עובדה מספר אחד, עשרות שנים לפני קום תל אביב הייתה שכונה יהודית ביפו בצד הדרומי שהיום שנקרא תל אביב, סוף רחוב שבאסי, ומעניין שיסדו אותה, וכאן תקשיבו היטב, שלושה יהודים חמודים שכל אחד שמו היה שלום וכל אחד היה מעדה אחרת: שלום שבזי המשורר התימני, שלום שלוש המיליונר מעדות המזרח, ושלום אסיסקוביץ' סבא רבא שלי, מנהל ומקים הקהילות היהודיות ביפו. כך שאף פעם לא מזכירים את העניין שהייתה שכונה יהודית הרבה שנים לפני קום תל אביב. אבל מה שמעצבן אותי, ואני עומד לעצבן אתכם, זה בלוף השכונה שנקראת נווה צדק. השכונה היא נווה שלום. מאיפה שגימנסיה הרצליה הייתה תחילת שבזי ועד כמעט המסגד ביפו, על שם שלושת השלום האלה, שבזי, שלוש ואסיסקוביץ'. לכן אני אפעל החל ממחר שאנחנו נקרא לשם האמיתי נווה שלום, השכונה היהודית שהייתה הרבה שנים לפני קום תל אביב. העובדה השנייה שתרגיז אתכם ואותי, ומותר לנו ביום כזה להרגיז, אני רציתי לצאת למלחמה, המפקד האחרון שלי באצ"ל שמו היה בישראל אריה ימיני, זכרו לברכה. היום האחיין שלו, מנהל אגף התרבות והיכל התרבות בפתח תקווה, אריה ימיני, ממשיך דרכו. עוד לא פגשתי אדם דגול והוא לא הרשה לי להיכנס, אריה ימיני, לקרבות, כי הוא אומר: אתה עדיין צוציק, בן 16 בקושי, אבל קח כסף, תיגש לבית חרושת למצות, כי זה היה פסח ואנשי אצ"ל לא יאכלו חמץ, ותקנה בכסף הזה מסעית, תמלא מסעית שלמה עם מצות. ובמה אני רוצה להרגיז אתכם? כשצוצי כמוני בא למנהל המפעל דננברג, איפה שהיום פרדס כץ, אומר: הנה כסף, אני רוצה למלא את המסעית עם חבילות מצות ללוחמי האצ"ל ביפו, התשובה הייתה: לאצ"ל אני לא מוכר. ואתם אולי לא יודעים, לא היה אינטרנט ולא טלפונים, אלא היה המכשיר מורס, שאותו לימד אותי המפקד אריה בחר. ובמורס אני מעביר ידיעה לאריה ימיני, מה לעשות? הוא אומר: אני מתפלא על השאלה. קח ותקשור את דננברג וחברה בשירותים ותמלא את המסעית ותגיע ללא תמורה. וכך הגיעו המצות ללוחמי יפו ללא תשלום. אלה שתי עובדות ששמרתי בליבי עד עצם היום הזה. כיושב ראש ברית חיילי האצ"ל בישראל, אני מודיע לכם שאנחנו היום, כבוד ראש הממשלה, מופיעים בבתי ספר לקצינים, בהשתלמויות חיליות לקצינים, מתנסים,
ומכיתה ד' ועד י"ב חובה היום ללמוד את ההיסטוריה האמיתית, והביקוש הוא פשוט מאוד. כשאני מסיים את ההרצאה, או שמלשינים עליי, או שאינני יודע. התלמידים לאות השובה והתורני מרים אצבע, כולם קמים ובמקלה אומרים, סבא יאיר עוד. לכן אני אמשיך עוד ללמד את המורשת של האצ"ל, כדי שהנוער ידע להקריב ולתרום, ולא לשאול את השאלה הנבזית מה יצא לי מזה. ששאלים אותי, איך אתה בגיל 86 נראה טוב? אמרתי, זו התשובה. אני צלול בגלל העשייה וההתנדבות. משפט אחרון, אני מזמין את כולכם ל-24 באפריל להיכל התרבות בפתח תקווה. יהיה מופע של חלב ודבש ונכדתי מורשת ארץ ישראל מאי בגרשיים, ומצגות תוכנית יפהפייה ב-24 לאפריל בשעה 19:00. נא לפנות להיכל התרבות ולהשתתף באירוע הזה. שנתראה רק בבשורות טובות, הרבה בריאות ושמחות. תודה ליושב ראש ברית חיילי האצ"ל. קהל נכבד, נקום למעמד הזיכרון, להדלקת אבוקת הזיכרון, לדברי יזכור, לפרק תהילים, לאמירת קדיש ולתפילת אל מלא רחמים. את אבוקת הזיכרון ידליק מר טוביה יפת, אחיו של שמואל צברי, החייל שמואל, זכרו לברכה, שנפגע מכדור של צלף ערבי בעת שהגיע לעמדתו בשכונת נווה שלום, כ"ו בטבת תש"ח, 8 בינואר 1948. יקירינו לוחמי הארגון הצבאי הלאומי שנפלו במערכה על שחרור יפו. שמואל אש, החייל שמואל. עמנואל ביטרן, החייל עמנואל. אריה לוני בחר, החייל אריה. יואל בן זאב וולפרט, ראש קבוצה עוזי. שלמה בן יוסף פינצ'בסקי, סגן הררי. דוד גבאי, החייל דוד. יעקב גולדשטיין, החייל יעקב. חיים ירחמיאל גיל, החייל חיים. נוח גריזק, ראש קבוצה מנחם. אפרים הירש, ראש קבוצה בניהו. משה המרמן, סגן אלדד. יחיאל הנדלר, ראש קבוצה אהרון. ישעיהו אלכסנדר ויזנר, סמל עמיקם.
שמואל וכטפוגל, החייל שמואל, נעדר. אברהם ורנר, החייל אברהם. אליהו טמלר סנד, גונדר יהושע. אריה ישראל ימיני, ראש קבוצה, אבינדב. נחמיה יעקובי, החייל נחמיה, נעדר. ציונה יפת, החיילת ציונה. שבתאי כהן, החייל שבתאי. אברהם קנני, ראש קבוצה, זרובבל. יוסף לוי, גונדר עוזי. יוסף פורט לוי, החייל יוסף. שמעון סיומקה לזרוביץ', סמל א' גד. מיכאל לסקה, סגן גלעדי. צבי מונצש, סמל יצחק. אברהם מוריס, החייל אברהם. אברהם מזרחי, החייל אברהם. שולמית מטוס, החיילת שולמית. אברהם מטרסו, ראש קבוצה חננאל. שלום נחום, ראש קבוצה אבינרי. נתן פנץ', החייל נתן. עמוס פרידמן, סגן יהוידע. שמואל צברי, החייל שמואל. זאב יוסף צוויג, סמל א' צדוק. אהרון צוקרמן, גונדר אהוד. אפרים קופ, החייל אפרים. שלמה קרמרמן, סמל דוב. אריאל רבינוביץ', החייל אריאל. מאיר רויטמן, סמל עמיאז. יצחק רימברג, החייל יצחק. חייהם מלחמה, מותם גבורה, קורבנם קדושה, זכרם נצח. יזכור מפי מר אריה ימיני, אחיינו של החלל אריה ישראל ימיני, זכרו לברכה, ראש קבוצה אבינדב. אריה ימיני נבחר לתפקיד אורפי, אך התעקש להצטרף ליחידות הלוחמות והיה מקלען. כשיצא מביתו אמר לאמו, חידלינה לאהבני, חייל אני ועלול לא לחזור. תקופה קשה מאוד לפנינו, כך אמר. ביום הרביעי לקרבות, י"ט בניסן תש"ח, 28 באפריל 1948, נפגע מפגז שירה לעברו טנק בריטי ומת מפצעיו. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהילת המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה ואנשי שירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל והתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, הטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. פרק תהילים מפי ראש ענף הלכה ברבנות הצבאית, סגן אלוף הרב ישי איתן. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יהיה מיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד, כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא חייבין בנחל קישון, נשמדו ועין דור, היו דומן לאדמה.
שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזב אחוך צלמונה כל נסיכמו, אשר אמרו נרשלנו את נאות אלוהים. אלוהי, שיתמו חגלגל כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בסעריך וסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עדי עד ויחפרו ויובדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. קדיש מפי מר יצחק מזרחי ומר אלון קדם, אחיו ואחיינו של אברהם מזרחי, החייל אברהם, זכרו לברכה. אברהם מזרחי נפצע קשה ביום הראשון של המתקפה על יפו, ועם חייל נוסף נפל בידי הערבים. זה היה בט"ז בניסן תש"ח, 25 באפריל 1948. כעבור יומיים השיב הצלב האדום את גופתו ואת גופתו של חברו לנשק. התקדש והתקדש שמי רבה, בעלמה דברה קירותיה והמלך מלכותיה ועצמם פורקניה ויקרה משחה, וחי חור ויחוד חיית יחוד בית ישראל בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. יש שמי רבה מבורך לעולם עולמיהם היה, התברך, השתבח, התפאר, התרומה, התנאית, והתפאר, והתעלה, והתעלה, שפט, קודשה, בריחו, לעלמה מכל ברכתה, שירתה, שבחתה, נחמתה, באמירה, באמרו אמן. יש לומר רבה משמעיה, חיים מסובעה, בשואה, מרחמה, ורפואה, גולה, סלחה וחפרה, ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. ולהזמין את כבוד ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, לשאת את דבריו. אנחנו באנו באיחור מסוים, רעייתי ואני מירושלים, משום שהיינו במפגש מאוד מרגש עם הורים של שני שוטרים שנקטלו בהר הבית, עם משפחת שנן ומשפחת סיטאוי, ודיברתי על שותפות גורל, והם דיברו על אחיזה במולדת והנכונות להקריב למען המולדת, למען המדינה של העם היהודי, שנותנת מרחב וחיים וחירות לכל אזרחיה. איך הם דיברו? ואני חשבתי, איפה היסודות של זה? הנה היסודות של זה. הנה פה. כשאנחנו מדברים על אחרים שנפלו, הגיבורות והגיבורים, לוחמות ולוחמי האצ"ל, ששחררו אותנו מעול הקנאות בלב ארצנו, איך כל זה היה אפשרי בלעדיהם? ולכן זו זכות גדולה שלי לעמוד כאן כראש ממשלת ישראל עם חבריי השרים, איתך השר איוב קרא ואיתה חברת הכנסת ענת ברקו, עם יושב ראש ברית חיילי האצ"ל. הוא תמיד נחבא אל הכלים, הוא לא אומר את דעתו אף פעם. יאיר אסיסקוביץ', אתה נהדר, אתה נהדר, תמשיך לעמוד בתוקף להטיף ולהזכיר את זה, לא רק את זה. ויש כאן ידידים אחרים, אריה מועלם, סמנכ"ל וראש אגף משפחת ההנצחה והמורשת, עושה עבודה מאוד חשובה, כך גם יושב ראש ארגון יד לבנים אלי בן שם, ויושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל תמי שלח, היינו יחד גם כן לפני יומיים באירוע מרגש, מותם ילדים.
אנשי האצ"ל כמובן, ידידיי הרבה שנים. אני קורא לכם אחיי ואחיותיי, בני המשפחה הלוחמת, כי זה ממש נכון, אנחנו במשפחה. אבא של רעייתי, שרה, שמואל בן ארצי, זיכרונו לברכה, היה משורר האצ"ל. משורר האצ"ל, הוא כתב שירים נפלאים. ואבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, היה מתלוויתיו ושליחיו של זאב ז'בוטינסקי, שהיה המורה הרוחני של האצ"ל, יחד עם מנחם בגין, זיכרונו לברכה. ולכן אני נרגש שאני עומד כאן, שאני בא מירושלים, כאן לפאתי יפו, כדי להנציח את משחררי יפו, גיבורי התהילה. ונמצאים פה אנשים שנתנו חלק במשימה ההירואית הזאת. כולנו מצדיעים לכם. כולנו זוכרים בכאב ובגאון את חבריכם שנפלו כאן. והמילה הראשונה שעולה בראשי במעמד המרגש הזה היא המילה בזכותכם. בזכותכם הגיע לקיצו סיוט הדמים שרבץ על תל אביב במשך 5 חודשים. בזכותכם ניצחנו בקרב מכריע על הקמת המדינה. בזכותכם הפכנו את תל אביב ויפו לעיר אחת גדולה, סואנת, תוססת, חופשייה. בזכותכם. היום קשה לדמיין את האיום החמור על תושבי האזור, היהודים, איום שהחל מיד עם החלטת כ"ט בנובמבר, פצצות, צליפות, מיקוש בתים. היו כאן עמדות מובילות, אתם רואים את זה שם. עמדות עליונות שמהן פשוט צלפו פנימה. התגרויות בלתי פוסקות של ערביי יפו, רחוב אלנבי, רחוב הרצל, נווה צדק. תיקון, כן? שיהיה בשלום תמיד. כרם התימנים, שכונת התקווה, כולם היו בקו האש. קירות מגן בשקי חול הוצבו שם. בצד שלנו נמנו מאות הרוגים ופצועים. פליטים חיפשו מחסה. אבל הייתה הסכנה הרצינית אף יותר. ככל שהתקרב מועד עזיבה של הבריטים את הארץ, גבר החשש שיפו תשמש קרש קפיצה לפלישה נרחבת של צבאות ערב. כמובן, היה צריך לקחת בחשבון גם מה שסופר כאן, שהבריטים אף הצטרפו לחבורות הערביות, והיינו צריכים להילחם בהם פעמיים, בקרבות כאן, ואחר כך בקרבות מול הלגיון, אבל זה סיפור כבר שונה, אבל קשור. בכל אופן, מכאן, מהמקום הזה, הפלישה הערבית הייתה עלולה להסתער על היישוב כולו. בגין כינה את חלקי העוינים של יפו, כך הוא אמר, טריז תוקפני בתוך תל אביב המתגוננת. בדיוק כך. זאת הייתה שעת מבחן להשקפת קיר הברזל של תלמידי ז'בוטינסקי. האם ההשקפה הזאת נכונה רק בתיאוריה, או שהיא מקבלת ביטוי במעשים? אני רוצה להגיד לכם, ממרום שנותיי עכשיו, כראש ממשלת ישראל, כמה וכמה שנים, יש תיאוריה ויש מעשים. בסוף אתה נבחן במעשים. דיברנו על קיר הברזל, האם יהיו אנשי ברזל, ונשות ברזל לקיים אותו? והתשובה הברורה ניתנה בחג הפסח לפני 70 שנה. נוכח אובדן החיים ושיתוק החיים בתל אביב, לוחמי האצ"ל התייצבו בנחישות כקיר ברזל למיגור כנופיות הטרור ביפו. והקרבות היו עזים, הם נמשכו שעות רצופות, ימים, בעיקר פה בשכונת מנשיה. חיילי האצ"ל הוכיחו כושר לחימה, תושייה, אומץ לב, לא ויתרו, לא ויתרו. ראיתם, שמעתם. הם אמרו לבגין, אנחנו צריכים
עוד 24 שעות. והם הוכיחו שהם צדקו. הם נעדפו פעם אחר פעם, אבל הם לא ויתרו. לפני כמה שבועות קיימתי תדרוך ביטחוני מאוד חשוב. עמד שם קצין צעיר, מרשים מאוד, מחיל האוויר. שאלתי אותו, מה שמך? הוא אומר לי, פגלין. אני אומר לו, יש לך קשר? לא מחיל האוויר, תיקון. הוא אומר, יש לך קשר? הוא אומר לי, כן. הנה הקשר, תקום בבקשה. תקום. הנה הוא כאן. אז המסורת נמשכת. בפיקודו של גידי, לוחמי האצ"ל ניהלו לוחמה מבית לבית, תחת אש תופת. אני לא יודע אם ראיתם מה שהם עשו כאן. היה קשה להילחם ברחובות, אז הם נכנסו דרך הקירות. מי עשה את זה? יפה, 12 נקודות, 12 פוינט. זה חומת מגן, לפני חומת מגן, הנה חומת מגן, אצ"ל, חומת מגן. עברו דרך הקירות, תקפו, ולבסוף הכניעו את יפו. אני מוכרח לומר שכבר בעיצומו של המבצע, אני אומר את זה בצער, אבל זה קורה. את זה לא סיפרת, יאיר, אני מתפלא עליך, זה מתאים לך. עוד בעיצומם של הקרבות הותחו בהם חיצי זלזול מצד יריבים. זה גם חלק מהאמת ההיסטורית המצערת. יש שטענו שבכלל מדובר בפעולה מיותרת. זה לא חדש. הניסיונות לגמד את חלקו של האצ"ל בהישגי האומה ובעצמאותנו, הניסיונות האלה יש להם, לצערי, שורשים עתיקים. ולכן צריך שהאמת תהדהד בראש חוצות. המבצע לשחרור יפו היה חיוני ביותר. אני שמח שההגנה החליטה להצטרף אליו בשלב מסוים. זה חשוב, כי זה היה מאמץ משותף. אבל איש לא יכול לגזול מהאצ"ל את היותו הגורם המוביל בשחרור יפו. הגיע הזמן לומר זאת, הנה אנו עושים זאת ברגע המכונן הזה. אני חייב להגיד לכם שבאותם רגעים תושבי תל אביב ידעו היטב בזכות מי הושג הניצחון, והם קיבלו את לוחמי האצ"ל בתשואות חמות. ז'בוטינסקי ובגין נהגו לומר, תל אביב, תל אביב תכלת לבן. ובאמת, עם הניצחון הונף דגלנו גם בתל אביב וגם בשכונות מדרום. אבל אני מבקש שתתארו לכם לרגע שחלילה לא כך היה. תל אביב הייתה נידונה להמשיך להתגונן מפני מעשי האיבה. היא הייתה עלולה להפוך לעיר חנוכה, עיר מצורה ומצולקת מקרבות בלתי נגמרים. לשמחתנו, בזכות ההישג האסטרטגי של האצ"ל, כל זה נמנע. ואני רוצה לומר עוד משהו חשוב. אתה הזכרת את הזיקה הקודמת של עמנו ליפו. היא רבת דורות. יפו נזכרת בתנ"ך, החשמונאים תקעו ביתד, והנמל שלה נחשב כשער ציון, בייחוד בשנות העליות הציוניות. אחד מהעולים הללו היה סבי, הרב נתן מיליקובסקי נתניהו. הוא עלה ארצה ב-1920 עם משפחתו דרך יפו, פה בנמל. עגנו קצת רחוק וירדו עם סירות, ובין היורדים אל החוף היה גם אבי, היה ילד, בן 10. יפו לכן איננה עיר זרה בשבילנו. ומצד שני, ביפו חיה גם אוכלוסייה ערבית, שרוב רובה מחפש דו-קיום וחיים שלווים.
יפו צריכה להישאר מקום שיש בו שכנות טובה, סובלנות ואחווה הדדית, ברוח בן ערב, בן נצרת ובני. אני מברך על העובדה שיפו מוצפת היום מבקרים ומטיילים ששותים בצמא את הסיפורים על גבורת האצ"ל בתש"ח. הם שומעים על תרומתם של לוחמי המחתרות לתקומת ישראל, כאן ביפו, בחזיתות הנוספות, ובהמשך במסגרת צבא הגנה לישראל. רבים מגיעים לבית המיוחד הזה, כאן לידינו, מוזיאון האצ"ל בבית גידי, שלצערנו נהרג בתאונת דרכים עם אשתו ציפורה. היום אנחנו זוכרים את כולם, את המסתערים קדימה בתעוזה, את הלוחמים והלוחמות שפעלו שכם אל שכם, ואת הנופלים שמסרו נפשם לטובת הכלל. אנו מצדיעים למשחררי יפו, ששמם יישאר חקוק בפרקי התקומה המזהירים של עמנו לעולמי עד. תודה רבה לכם.